גדי יגיל, חנה לסלו. בשנת תשכ"ה יפה ירקוני שר השיר פרי עטו של קיבוצניק צעיר ומוכשר ינון נאמן למילים של פרישמן, זה מפרישמן דיזינגוף. חנה על חלון יושבת. גבירותיי ורבותיי, היה בינינו הערב ויכוח מי ישיר כמו יפה ירקוני. בתור פשרה אנחנו החלטנו שנינו. הערב הצמד החדש, יפה וירקוני. חנה על החלון יושבת ורוקדת על בן. חנה על החלון יושבת ורוקדת על בן. לשישה לטלטלים על המצח, שלושה לה מכל צד. לשישה לטלטלים על המצח, שלושה לה מכל צד. שנת 1966, המצב הכלכלי בארץ לא כל כך איי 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 איי. המיתון חוסר תעסוקה, אבל לפי השירים בפסטיבל של אותה שנה, הייתה זו דווקא שנה מתוקה. הפרברים שרו ריח תפוח, אודם שני. חדווה ודוד הוסיפו סוכר בדבש ניגר כמי נהר. אוי, דבש מזכיר לי פתגם מקסים. החיים הם לא ירח דבש. מסכים, מסכים.